אנחנו למעשה זה סודי. כן. יואו, למה ניתקה אורית פוקס את הנחש? מה זה הנחש הזה, אימא לב? מה, סקסי? וואו! מה זה הנחש הזה, אימא לב? מה, סקסי? וואו! מה זה הנחש הזה, אימא לב? מה, סקסי? וואו! מה זה הנחש הזה, אימא לב? מה, סקסי? וואו! צריכים להחזיר אותם בעכברים. זה נכון. צריכים להחזיר אותם בעכברים. זה נכון. צריכים להחזיר אותם בעכברים. זה נכון. בוא נאכל אותם בעכברים. נכון. בבקשה. לפני שזה רואים ליד הנחש, תסביר רק איזה שפה שבכל שאתה מצלמת. שלום. אורית, יש לה משימה כרגע, היא צריכה תוך חצי דקה ללקק אותו. ללקק אותו. יואו! ללקק אותו. ללקק אותו. ללקק אותו. ללקק אותו. ללקק אותו. ללקק אותו. תחש את הטיטי! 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 בוסו, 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 תוציא אותו! תחש את הטיטי! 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 תחש את הטיטי! דחש את הטיטי! דחש את הטיטי! דחש את הטיטי! דחש את הטיטי!